הרבית לדבר, ובימינו אלה אני חושב שיש לזה חשיבות אדירה לנוכח הגל של הטרור שאנחנו בתוכו, הרבית לדבר על הצורך בהקמת משמר לאומי, ולו בגלל מה שהתברר לנו בשומר חומות, אבל גם מבלעדי זה, וקודם לכן דיברת על כך. בוא נדבר קצת על המשמר הלאומי המדומיין שאתה חושב שצריך להיות. בבקשה. תראה, בשומר החומות, מדינת ישראל חוותה אירוע שאי אפשר לשכוח אותו. 6,000, זה המספר כנראה, אולי יותר, אולי קצת פחות, ערבים קיצוניים ובדואים יוצאים לערים המעורבות. 6,000? מי שנטלו חלק בזה? 6,000. לקחו חלק, שורפים חנויות, שורפים אפילו נדמה לי בית כנסת באקו, אם אני זוכר נכון. נדמה לך נכון מאוד. יש כמה שאפילו נרצחים. הורגים כמה אנשים. הורגים, נכון. בוזזים. הולכים בתהלוכות בתוך לוד, בדם ואש נבדה את לוד, את ישראל, לא משנה. ואנחנו עובדים ככלי ריק. המשטרה היא קטנטונת, לא מסוגלת להתמודד עם זה. בני גנץ, שהוא אז שר הביטחון, אומר, הצבא לא, זה לא תפקידו של הצבא, אבל המשטרה לא יכולה. רגע, מה... אני לא זוכר את זה. בני גנץ, בני גנץ אמר, אז אמרו, זה לא תפקידו של הצבא. זה לא תפקידו של הצבא. לא תפקידו של הצבא. זה טרגדיה מה שקרה, אבל זה אור אדום ענק, שמזמן כבר הם צריכים להיות בתהליך של בניית משמר לאומי. ולמה אני מתכוון? כי במלחמה ערב זירתית הבאה, לא יהיו 6,000, יהיו 10,000 של בדואים וערבים קיצוניים, שבחסות הטילים הם ירגישו שיש כאן מה שנקרא הזדמנות חייהם. יש להם היום מעל 300,000 כלי נשק, חלקם הם גנבו מצהל, חלקם הם קיבלו דרך הגבולות, חלקם הם בונים בעצמם. יש להם בונקרים של תחמושת טונות שהם גונבים מהצבא באופן חופשי. מה שאתה יודע לגנבות זה טיפה בים, פשוט בונקרים? לא מדווחים לך. יש בונקרים? הם מחפים את זה, אני קורא לזה בונקרים, מתחת לאדמה, במקומות... יש להם כדורים שהם גונבים, אתה ראית כמה הם גנבו רק לאחרונה? 30,000, אבל לפני זה היה בצפון עוד 20,000. תגיד לי רק שאני אבין, כי אין לי קנה מידה, 30,000 זה הרבה מאוד? זה הרבה מאוד, ודאי שזה הרבה, אבל יש להם, זה כלום לעומת מה שיש להם, הם שנים אוספים את זה. והם ירוצו ברחובות, ויראו לא רק בערים המעורבות, בתל אביב ובחיפה, ובאר שבע, ובכל מקום שאפשר יראו לכל מקום ועניין. ואנחנו בבתים אין לנו נשק. מעטים מחזיקים אקדח. הם לא ירוצו עם אקדחים, הם ירוצו עם רובים. יש להם גם מקלעים, יש להם גם טילי נונטט שהם גנבו מהצבא. עכשיו, איך אתה עוצר את האימה הזאת? איך? משמר לאומי, למה הכוונה? היום יש סדר גודל של 200,000 שביניהם עשרות אלפים לוחמים, קצינים, נגדים וחיילים, שאין להם היום יחידות, משום שהרמטכ"לים קיצצו את יחידות היבשה. צבא עדק. קטן וחכם. צבא קטן וחכם. כלומר, הם נפלטו החוצה. לא רק זה שהם נפלטו החוצה, הצבא גם לא שמר איתם קשר. שיש מלחמה שאפשר לגייס אותם. למה? כי רצו גם לחסור בקצינות קישור, שלא יצטרכו כל מיני להרים קשר. איפה אתה נמצא, איפה אתה עובד? 200,000 שהיום... במלחמה יושבים עם הדודות שלהם, כמו שאמר עוזי דיין לפני כמה ימים. הם לא באים בכלל למלחמה. 200,000 אנשים שחלקם הם לוחמים. היה צריך לקחת את האנשים האלה, להפוך אותם לשלוש, ארבע אוגדות בצפון, אוגדה בדרום, אוגדה במרכז ואוגדה ביהודה ושומרון. לאמן אותם פעם בשנה, פעמיים. מה שנקרא במטווח... וזה כל האנשים שמאומנים מראש. כן. יש להם ידע, צריך לרענן אותם, אותו. כן, לאמן אותם. לשים עליהם מפקד צבאי, גרשון הכהן אמר, אני מוכן להקים את זה. אלוף גרשון הכהן, והוא היה עושה את זה בצורה מהירה. ולצייד אותם עם האמצעים שצריך. והדבר הגדול שיקרה פה, כשפורצת מלחמה, הם לא צריכים לעבור מצפון למרכז, כל מיני כוחות ניידים, אלא הם נמצאים בשכונות, כי יש 200,000 כאלה, 100,000. בכל שכונה היו כמה כאלה. הם אחראים על השכונה. הם יוצאים ברגע שמישהו מצפצף, ושגרו במלחמה, הם יוצאים לתוך הרחוב. הם מגינים עליך, הם מגינים על החולות. כמו הרבש"צים שכן ולא, שרבים איתם כרגע שנמצאים ביישובים השונים ביהודה ושומרון. כן, כמו כיתת כוננות, אבל כיתת כוננות שיש בכל רחוב במדינה. כ-100,000 עד 200,000 אנשים כאלה... יכולים לחסות את המדינה. לחסות את המדינה. בכל רחוב כמעט יהיו אנשים כאלה. וגם אני אמשיך את קו החשיבה שלך, הם יכולים עוד משהו.
היות הם יהיו פזורים בכל המדינה, ומאוגדים ומאורגנים כמו שצריך, נכון. גם אפשר לנייד אותם ממקום למקום לפי הצורך. ממש כך. אם אתה למשל רואה שעיר אחת שקטה, ועיר אחרת, אתה מנייד אותם. יש לך גוף ששומר למדינה. עכשיו, בראשה צריך להיות אלוף בדימוס, אני למשל גרשון הכהן זה אחד שאמר, אני מרים את זה, אבל אף אחד לא פונה אליו, כי הצבא... ולא בונים את זה. אז עוד לפני שאני אומר מי צריך להיות אחראי על זה, אני רוצה להגיד לך עוד דבר. היינו אצל רמטכ"ל. ישב שם... הנוכחי. הנוכחי. לפני 5 חודשים. ישב שם מפקד מאזי, שהוא אחראי על בניית הכוח. ואני אומר את הדברים האלה שם. מדוע אתם לא לוקחים את ה-200,000, 100,000, אתם הופכים אותם... אחלה רעיון, וגם רעיון זול, כי אתה לא בונה את זה מאפס. נכון. יש לך את האנשים. כן, ויש לך... אתה עושה מטווח אחד בשנה. שניים. אתה מאגד אותם בקבוצות, יש שליטה עליהם. בכל, נניח, שטח של עיר, אתה מחלק אותה לרובעים. מה אמרו לך, למה לא? בשביל היום לקחת את ה-200,000 האלה, או ה-100,000 האלה, צה"ל, רק צה"ל יכול לחייל אותם, וזה כסף. ונאמר, תקשיב, איך הציג... אני לא יכול להקשיב, תקשיב רגע. מה אומר מפקד מאזי בדיון הזה? הוא אומר, זה יעלה לנו קרוב לרבע מיליארד שקל להחזיק את הדבר הזה. אני אומר, מה זה משנה רבע? אתה מאבד מיליארדים על השחיטה שתהיה פה, על התחנויות שיסרפו פה, על אנשים שיהרגו פה. תן, זה הדבר אולי הכי חשוב שצריך לעשות. הצבא לא רוצה לממן את זה. אבל הצבא יש כסף. עכשיו יש לנו עוד בעיה. עוד בעיה. המשטרה... שבמשך שנים מאות שוטרים ברחו ממנה, שהיום היא קטנטונת, לא יכולה לתת תשובות כבר שגונים לך רכב, שכל דבר שקצת מתפרס וקצת יותר מתוח, הם, אין להם יכולת, יש אגו. הם לא מוכנים שהם לא יהיו אחראים. מה פתאום הצבא? אנחנו אחראים. אנחנו לא צריכים משמר לאומי, אנחנו פותרים את הכל. הם פותרים את הכל כשאתה רואה שבשגרה הם לא מצליחים. ואי אפשר לבנות את התהליך בגלל משחקי אגו, אינטרסים. הדבר היחידי שלא חשוב פה זה הביטחון של האנשים. רציתי להגיד, הוצאת לי את המילים מהפה, יש אדם אחד שלא חשוב להם. שלמה ושלום ילדיו ושלום צאצאיו, וזה אני. אבל אני רק בשביל לחדד את זה, זה אני וכל יתר כן? האזרחים. כלומר, אם אני מסכם, למה לא... יצא הרעיון הזה לפועל, אחד, אגו של ואינטרסים אם כן של כוח וגם כסף של אנשי המשטרה, והסיבה השנייה, אין כסף. אין כסף, אבל רק לפני כמה חודשים הם קיבלו עוד כמה וכמה מיליארדים. הם הכל... לאן הולך כל הכסף? תקשיב. לאן הולך, איציק? מיליארדי שקלים הולכים להחזיק את חיל האוויר, לקנות מטוסים חדשים. אבל הם קיבלו כמה? כמה הייתה תוספת התקציב? אתה זוכר? לפני 3-4 חודשים? 5-4 מיליארד. לאן הלך הכסף הזה? אני אומר לך, זה לא הולך סדרי עדיפויות של ביטחון המדינה, זה הולך לפי אינטרסים ולחץ, ולובים חזקים, חיל האוויר מנצח כמעט בהכל. ולכן אנחנו היום עם צבא חד ממתי של חיל האוויר, שלא יכול לתת תשובה כמעט... שאלה לי חמורה אליך. כן. מבין כפלי דבריך למדתי, ואגב אני יודע גם כי דיברתי איתו על זה, עוזי דיין תומך בכך. גרשון תומך בכך, אפילו מוכן להקים את זה ולפקד על זה. נכון. וגם לא יעלה לצבא כסף המשכורת של גרשון. במלאה הוא מקבל, אוקיי, הרוויחו את המשכורת של המפקד. הוא אומר בהתנדבות הוא מוכן לעשות. אני יודע, כן. אני אומר, לא, אני, כן. אני, את גרשון מכיר מספיק בשביל לדעת את זה. ונתונים קיימים, ולא צריך להקים סדק מאפס, פשוט מחשב פולט השמות של ה-200,000 האלה. אני אגב מוכן מיד להסכים להיות קצין החינוך של החבורה הזאת. בסדר, איציק? אנחנו קלטנו סוכנו את העניין, יפה נכון. אז נניח שלושתכם מתאגדים, אני מניח שיש עוד כמה אלופים שמסכימים עם הרעיון. לא כמה, הרבה. בתנאי שהם מחוץ למערכת, לא אלה שמפנים. כן, נכון. למה אתם לא מתאגדים ועושים רעש ומאומה ביחד? תראה, אני עושה רעש ומאומה, גרשון עושה רעש ומאומה, דיין לדעתי אומר את זה בקול גדול, גם פה. אומר את זה בקול גדול, נכון. אני לך אומר, היות והיו בחירות, אני לא מדבר עכשיו, בד מי אני כן ובד מי לא, זה לא משנה, עובדה, בחירות, וכנראה שהליכוד הולך לקחת את העניין. אני מצפה שאם אכן כך, ראש הממשלה, שיקח את הדברים לידיים, ייכנס לעובי הקורה. אני אפילו אציע לו שיקח מספר יועצים לנושא הביטחון של מדינת ישראל, זה יכול להיות גרשון, זה יכול להיות אחרים, על מנת שייכנס לעובי הקורה בתחום הזה. תביא אומר... ואז בעצם ללסת את הלחץ, או יותר נכון, את ההידברות עם מי שראש הממשלה הבא, נקודה, ושר הביטחון כמובן.
ובכן, אבל נסכם ונאמר כך, מכאן יוצאת הקריאה לראש הממשלה הבא, כנראה בנימין נתניהו, שר הביטחון שאיננו יודעים מי הוא, נכון. אבל אני מצטרף לתקוותך שהוא יהיה אזרח. אני הרבה שנים סבור שבעלי מקצוע, בעל מקצוע לא יכול להיות שר בריאות טוב, רמטכ"ל לא יכול להיות מהסיבות שאתה מנית, שר ביטחון אני טוב. אני אגיד מילה פה, אני כן אגיד, אני חושב שהיום לליכוד יש אדם שכן גדל בצבא, לא היה רמטכ"ל, ויש לו את הכישורים לבצע את התהליך. והוא? גלנט. ובכן, המועמד שלך לשר ביטחון זה גלנט, ואני... אני אומר, זה יכול להיות גלנט, זה יכול להיות אזרח, אבל, אני רוצה, אני חושב שצריך להיות אחד עם אומץ שעוזיל את התהליך. וסיכמנו שבעת היבחר הממשלה הבאה, אתם מיד הולכים לפגישה עם האנשים הללו ומנסים... כן, זה מה שאנחנו רוצים לעשות. ואני מזמין שאני אצטרף אליכם לפגישה, אני רוצה להיות שם. טוב, שאלה האחרונה בעניין הזה, הגוף הזה, המשמר הלאומי, ופה יש שאלה מאוד רגישה, מאוד מסובכת, קצת נגעת בה, למי צריך להיות כפוף? למשטרה לא. אני בתחושה... אני אגיד לך למי, וזה כן, לא, למי, זה לא למי, שאלה למי, קשה. למי. מבחינתי למשרד הביטחון פנים. ותשאל אותי למה. זה כן משטרה. מה זה ביטחון פנים? לא, זה משטרה. משרד הביטחון למה פנים... למה לא לרוהם? למה לא לראש הממשלה? תשמע. למה לא לשר הביטחון? שר הביטחון יגבור את זה? תשמע, כן. שר הביטחון... בסדר, הבנתי אותך. אני, תראה, למה אני אומר משרד ביטחון פנים? כי למשרד הביטחון פנים יש אחריות על המשטרה, ועל המגב גם. היום במה שנקרא במשמר הלאומי זה יש שילוב לא רק של אותם 100-200 אלף לוחמים חיילים שאין להם היום עבודה בצהל, זה יהיה גם שילוב עם המשטרה ועם מג"ב. זאת אומרת צריך להיות... הבנתי, אתה אומר כיוון שיש כאן זרועות כמו מג"ב ומשטרה, שגם... רצוי שתהיה כאן עוד זרוע כי תהיה הלימה ביניהם. נכון, הרי לא לוותר על המשטרה ולא לוותר על מג"ב שעושים עבודה מצוינת דרך אגב בתחום, הם מקצוענים, רק הם מעטים, הם לא מסוגלים להכיל את כל... עכשיו יצטרפו עוד זה והם יהיו חלק מהסיפור ולכן צריך להיות... משרד שרואה את כל התמונה ביחד, והוא יצטרך להיות אחראי. עכשיו, מול המשרד הזה יעמוד אלוף שיהיה מפקד של כל האוגדות האלה, גרשון הכהן למשל, והוא זה שיעשה את הפעולה, הוא גם יהיה מחובר לעורף איפה שצריך, לקבל כוחות מהעורף נוספים וכו, נקודה. אסכם ואומר שוב, הצלחת להרגיז אותי. האלוף יצחק בריק, איציק בריק, תודה רבה לך, תודה רבה לכם, גבירותיי ורבותיי. מה אתה אומר? מגיע, עוזי דיין הגיע, בשידור חי אתם שומעים שעוזי דיין הגיע עכשיו לאולפן, יופי, אתה מגלה סודות שאסור לגלל, זה סוד ביטחוני. רבותיי, אני נפרד מכם, צפו בנו בערוץ טוב, גם ביוטיוב, גם באתר שלנו, ערוץ טוב, ואני מקווה שתהנו, תודה רבה לך, איציק, שלום ולהתראות.